מי שמנסה לעלות מדרגות חשמליות, יש את הקצב של המדרגות, ואם הוא גם מתקדם מהר, אז מכפיל את הקצב של המהירות. מי שהולך בטרמינלים בארצות הברית, אז יש מסדרונים מאוד מאוד ארוכים, קילומטרים של מסדרונים. לפעמים להקל על הציבור, יש מסוע של 100-150 מטר. גם כשאנחנו הולכים עליו, אנחנו מגבירים את הקצב. אבל מי שהתמזל מזלו ללכת על המסוע ההפוך, או לעלות מדרגות ההפוכות, אז הוא צריך פי 3, פי 4 קצב כדי להגיע למעלה. בפרט שזה לא קומה אחת, בדרך כלל מסועים מעלו זה על 10-12 קומות, על מגדלים. אז כוח מפרק. זה נראה לי בערך תמונה של הדור שלנו. הדור כולו לא בנסיגה אחורנית, בדהירה אחורנית, בפולגז אחורנית. אז צריך להכפיל את הקצב. אם הדור נוסע 100 על 100 כמה שם לברוורס, אז צריך לנסוע 300 כמה שקדימה, כדי שיציב פלוס התקדמות קלה. ולכן בדור שלנו זה לא צריך ביור הרבה. אני פוגש את זה מכמה זוויות, גם השאלות של הקהל, אני פוגש את זה במכתבים המיילים שאני מקבל, עם סוג בעיות שלפני הרבה שנים, גם בגילאים מאוד מבוגרים לא נשאלנו, היום נערים שואלים שאלות שאתה מתייבש מעצם השאלה, ואתה צובט לעצמך ביד אם זה אמיתי, אם זה לא אמיתי, זה חלום, זה מציאות, אבל שאלה תופחת. וזה המצב של העם, ואף אחד לא רוצה לעשות לא טוב. אני הגעתי למסקנה שכל יהודי מוכן למסור את דמו ואת נפשו ואת גופו ואת חייו ואת בשרו, למען הידיעה שיצא מהעולם הזה מתוקן, לאורך ולרוחב בנושא של קדושה. עוד לא פגשתי יהודי אחד, מתוך רבבות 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 שזכיתי לפגוש, עוד לא ראיתי יהודי אחד שלא מוכן למסור נפשו ודמה וחייו, כדי לתקן את הנושא של קדושה לאורך ולרוחב.